שביעי זדף יו אנחנו מתחילים בעמוד הקודם בתחילת הפרק. מימתיים מוציאים זבלים לאשפתות. זאת אומרת זה ברור שבשנת שמיטה לא מזבלים את השדה ולא רק בשנת שמיטה אלא גם למדנו למעלה שבתוספת שביעית שמחמירים בשנה השישית בשני הפרקים גם לא מזבלים אז עכשיו אומרת המשנה, אדם שרוצה להוציא זבל לשדה שלו, לא בשביל לזבל את השדה, היא כבר מזובלת ועומדת, אלא כדי לערום את הזבל כאוצר. מאמתי מוציאים זבלים להשפתות? עונה הגמרא, משיפסקו עובדי עבודה, דברי רב מייל, ברגע שהעובדים, היינו אלה שמזבלים את השדה, מגיע הזמן שהם גומרים לזבל. אז מי, מפה והלאה, מי שכבר יוציא את זה בצורה שכבר נלמד להלן, אז לא גזרו עליו, והוא יכול להוציא זבלים להשפתות. רבי יהודה אומר משאיבש המתוק, היינו שהארץ מתייבשת ומתבקעת. רבי יוסי אומר משהיקשר, מאז שהזבל עצמו מתייבש ונעשה קשרים. משנה ב', עכשיו המשנה מבארת. אחרי שפסקו עובדי עבודה והתרנו להוציא את הזבל עד כמה מזבלים? עד שלוש, שלוש השפטות לבית סיעה בשטח של בית סיעה שזה חמישים על חמישים אמה הוא יכול לערום שם שלוש אשפתות, שלוש ערימות שבכל השפעה יש של עשר, עשר משפלות, משפלות זה קופות קופות של זבל, שבכל קופה יש בשל לטח, לטח, לטח זה 15 שאים. זאת אומרת, שאם אנחנו אומרים שבכל השפעה צריך שיהיה 10 משפלות של לטח, צריך שיהיה שם 5 קור של זבל. אז אפשר לעשות 3 ערימות כאלה. באה המשנה ואומרת לנו על המשפלות. זאת אומרת, בכל הרמה של אשפה שאמרנו שצריך שיהיה עשר משפלות, זה לפחות עשר משפלות. אפשר להוסיף גם יותר. ואין מוסיפין על האשפתות. אם אמרנו שאפשר לערום שלוש אשפתות, אי אפשר לעשות יותר מזה. רב שמעון אומר, אף על האשפתות. הוא מקל, הוא אומר, גם על האשפתות אפשר להוסיף. עד כאן המשנה. אומרת הגמרא, מה שאמרנו, ממתי מוציאים זבלים להשפתות? משיפסיקו עובדי עבודה, ככה אמר רב מייל. שת המרד שלא פסקו עובדי עבודה. לפני שהם גמרו, הם עדיין מזבלים את השדה. אז אמרנו שאסור להוציא לא זבל לשדה. מהו שיהיה מותר לעשות השפעה על פתח עצרו? בפתח עצרו הבן אדם בוודאי לא מגדל שום דבר, אף אחד לא חושד שזה בשביל זבל. כולם מבינים שזה בשביל מחסן. אז אם ככה מהשאלה, אנחנו נראה בהגמרא שהצד לאסור זה כי אולי אנשים יחשדו בו שהוא מוציא לפתח עצרו כדי אחר כך לקחת לשדה ולזבם. סילני שאל לרב חיה ברבא ואסר לי. רבי ורב חנינא אמר שר עלי. זאת אומרת שרבי חיה ברבא התיר לו לסילני להוציא לפתח עצרו. ואבון אמרי האנשים שם היו אומרים, אתם יודעים למה רבי חייב ארבע התיר? דו נסב מעשר, מכיוון שהוא מקבל ממנו מעשרות, לכן הוא התיר לו. אז כדי לא להוציא לעז, לה, מה הוא עשה? והורה על גרמי, רבי חייב ארבע הורה לעצמו לצאת לחוצה לארץ, כדי לא לקבל אותה שנה מעשרות. זה לא למי סב מעשר. אז אומר הרב, ולמה הוא לא נשאר פה ופשוט לא קיבל מעשר? אז הוא אומר שזה אי אפשר. שנראה כמבזי קודשי שמיים שאינו רוצה ליטול. לכן הוא יצא, יצא לחוץ לארץ. אומרת הגמרא, אם אתה חושש למראית העין, מעתה, לפי המנדמר שאסר, מעתה, אפילו משפסקו עובדי עבודה, גם תגיד יהיה אסור מפני מראית העין. שלא יהיו אומרים לתוך שדה בית השלכין שלא הוא מוציא. שדה בית השלכין מזבלים אותה כל הזמן. אין, אף פעם לא פוסקים שם עובדי עבודה. אז תחשוב שאולי הוא מוציא לשדה בית השלכין. אם אתה חושש למראית העין. עונה על זה הגמרא, יודעין הן בני עירו אם יש לו בית השלכין אם אין לו. אנשי העיר מכירים אותו, והם יודעים שאין לו שדה בית השלכין. אבל באמת, אם יש לו שדה בית השלכין, יהיה אסור לו להוציא זבל לפתח עצרו, כי אנשים יגידו שהוא מכין את זה כדי להוציא לשדה בית השלכין שלו. אמר רבי יוסי, ידע, אמר, מזה שתירצת, שיודעים הם בני עירו, נלמד מכאן, שלא חשו לו עוברים לשאבים מפני מרית העין. יש פה אבל עוברים ושבים שהם לא מהעיר, והם לא יודעים אם יש לו שדה בית השלכין או לא. אז איך אתה מתיר לו להוציא את זה ולפתח הצירו? הרי הם שלא מכירים אותו יגידו שהוא מוציא את זה לשדה בית השלכין שלו. סימן שעד כדי כך לאנשים שהם לא בני העיר, לא חשו להם. שמברר את הגמרא באיסור שני פרקים, שזה האיסור של תוספת שביעית. שבשדה האילן אמרנו אסור מעצרת ובשדה לבן אסור מפסח שברור לנו שאסור לזבל גם בתוספת שבית מהו שיהיה מותר לעשות כסדר הזה? האם כשעדיין עובדי עבודה עובדים האם יהיה מותר להוציא זבל בצורה כזאת של שלוש השפטות לבית סאה? ונגיד שעד כדי כך לא גזרו בתוספת שביעית, או שגם בתוספת שביעית, כל עוד שיש עובדי עבודה בשדה, לא נתיר להוציא שלוש, שלוש אשפתות לבית שיער. ככה שואלת הגמרא. עונה הגמרא נשמעי נמין אדם. כתוב בביתא כך, מוכרים ומוציאים זבלים, אם ההורסין שביעית, היינו עם אלו שהם חשודים לעבוד בשביעית, עד ראש השנה. עם הגוי ועם הכותי, אפילו בשביעית, מותר לעזור לו. להוציא את הזבל, אבל הוא בלבד שלא יפרוק את המשפלות בשדה, זאת אומרת, בלבד שהוא לא יזבל איתו ביחד. כי זה אסור לישראל לזבל את השדה של הגוי בשביעית. לא אמר, אלא הוא בלבד שלא יפרוק את המשפלות. זה מה שכתוב כאן. אז מה זה מלמד אותנו? הדה אמרה שהוא מותר, אז זאת אומרת, ברור לנו שאם הוא עושה בסדר כזה, של שלוש משפלות לבית ציאה, מותר להוציא. ואם תאמר שהוא אסור, יהיה אסור מלהוציא. אז באמת נוכיח מכאן שבתוספת שביעית, למרות שעדיין עובדים עבודה בשדה, לא גזרו להוציא בצורה של שלוש, שלוש אשפתות לבית מי משאיבש המתוק, מה זה שאיבש המתוק? פיקועה, שהקרקע מתבקעת. אמר רבי מנא, האין פקוע דבקעתא. זה נקרא הבקעים שיש לנו בשדה, בבקעה. משייקשר, רב יוסי אמר מי משייקשר. מי שיעשה קשרים קשרים. עומר רב חנניה, מכיוון שנתקשר בו קשר העליון בקצה של הזבל מיד הוא יבש, לא צריכים שכל כולו יהיה קשרים קשרים. נתניה לה, כל שלושת התנאים האלה שאמרו שיפסקו עובדי עבודה, שם שייבש מי שיקשר, כולם קרובים דבריהם להיות שווים, אלא כל אחד נתן סימן בדבר אחר. מוסיפין על המשפלות, אמר רב ירמיה, בא רב ירמיה ואומר חידוש. הוא אומר מה שאמרנו כאן, שאי אפשר להוסיף על האשפתות, מדובר דווקא בפוחת מן המשפלות. זאת אומרת, יש לו שלוש אשפתות. אם בכל אחת מהן יש עשר משפלות, הוא יכול להוסיף גם על עוד השפעה רביעית של עשר משפלות. מתי אמרנו? שהוא לא יכול להוסיף, כשבכל השפעה יש לו פחות מ-10 משפלות, אז זה פחות ערימה גדולה, זה פחות נראה מחסן, אז זה כבר מתקרב להיראות כאילו שהוא מזבל את השדה. <coughs> <coughs> דווקא אז אסרנו להוסיף ערימות, להוסיף אשפות. אז מדייקת הגמרא, השלוש, מותר, זאת אומרת, אם באמת יש לו כבר שלוש השפתות, שכל אחת יש בה עשר משפלות אז יהיה מותר להוסיף עוד ערימה של השפעה על זה רבי יוסי בא ומקשה רבי יוסי בא מקשה על זה אם אתה אומר שמדובר אם בפוחת מן המשפלות על זה אמרנו שאסור להוסיף השפתות השלוש אסור, גם שלוש השפתות הראשונות יהיה אסור להעמיד אותן, אם כל אחת מהן היא קטנה, ופחותם מעשר משפלות. זה נראה כאילו מזבל את השדה. אלא אומר רבי יוסי, כי ענן כימין, בעושה יותר מן כשיעור. זאת אומרת, המשנה שלנו מדברת שבכל השפעה יש את השיעור של עשר משפלות, והוא בא להוסיף. ולהעמיד עוד אשפה, ועל זה אומרים שאסור להוסיף עוד אשפה. כי הדעתתני, ועכשיו נראה את הברייתא, וברייתא נראה עוד דעה, דעתו של רב מאיר. אין מוסיפין לא על המשפלות ולא על ההשפתות, דברי רב מאיר. רב מאיר אומר, התירו רק לעשות שלוש אשפות, שבכל אחת יש עשר משפלות ולא יותר מזה. חכמים אומרים, מוסיפין על המשפלות. היינו בכל השפעה אתה יכול להוסיף כמה משפלות שתרצה ואין מוסיפין על ההשפתות אפילו ששלושתם כבר מלאות ומה שאמרנו מוסיפין על המשפלות היינו בערימה אחת יותר מעשר משפלות לא בקשיום, לא הכוונה שזה כבר מלא ובקו הסא המקביל לזה אומרת המשנה למרות שאמרתי לך שאפשר להוסיף על המשפלות אין מוסיפין על, על ההשפתות אפילו שהם מלאים בקשיור הנכון אז מוכרח מכאן שלא כמו רבי ירמיה למעשה אם נסכם יש לנו פה שלוש דעות יש לנו רב מאיר שמחמיר לא להוסיף לא על המשפלות ולא על ההשפתות יש לנו רב שמעון במשנה שמאוד מקל ואומר שמוסיפים גם על המשפלות וגם על ההשפתות ויש לנו חכמים שהם אומרים מוסיפים על המשפלות ולא על ההשפטות. עד כאן דף יוטס